Do-re-mi! קופץ הכי גבוה לשמיים! חג פורים שמח! איזה אלופים, איזה יפים אתם! בורים כמו כדורים שקופצים ולא עוצרים. מי קופץ הכי גבוה? על טרמפולין הנרחים, זה מזיז את הגוף, זה בא בכיף. אלופים! עכשיו ימינה! עכשיו נקפץ כולם ימינה, עכשיו נקפץ כולם לשמאל. אל תתנו לי טרמפולינה, אפשר לקפץ כאן על הכל. בוא נעוף בכיף, בוא נקפץ, זה כל מה שיש והגוף קופץ. אתם מוכנים? או שזכור תופתים. הקפונים שמח! ריבונה! עכשיו כולם קופצים. מה שלכם? תודה שבאתם לחגוג איתנו. ממשיכים! עכשיו קופצים כמו כדורסל, עכשיו קופצים קולים לסל, עכשיו קופצים כמו ציץ גדול, עכשיו קופצים כמו תרנגול. עכשיו נקפוץ כולם ימינה, עכשיו נקפוץ כולם לשמאל, אז תנו לי טרמפולינה, עכשיו נקפוץ כאן על הכל. עכשיו קופצים לאט, בוא נראה אם מצליח. וואו, הצלחתי! שנקפוץ כולם ימינה, שנקפוץ כולם לשמאל, אז תנו לי טרמפולינה, שנקפוץ כאן על הכל. בוא נעוף בכיף, בוא נקפץ, זה כל מה שיש, והגוף קופץ. אתם מוכנים? או שזכור תופתים. חג שמח! עכשיו נגיד כל מיני משפטים ממש מקפיצים. אתם מוכנים? חיזרו אחריי. שכזים, שכזם, שכזים בזו בזם. שכזים, שכזם, שכזים בזו בזם. איגואנה על בננה בסלון אוכלת ננה. איגואנה על בננה בסלון אוכלת ננה. יש לי פה שם פה שקופטים שם לפה. יש לי פה שם פה שקופטים שם לפה. שוק שיקשק, חביתה בתוך מרח. שוק שיקשק, חביתה בתוך מרח. קוף קובץ על הידיים ואוכל את הגרביים. קוף קובץ על הידיים ואוכל את הגרביים. מיטה לפופיטה. מיטה לפופיטה. וואו, אלופי! עכשיו כולם קופצים. איך התחפשתם יפה! ברוכים הבאים! עכשיו כולם קופצים. אוי, איפה הילדים? מה זה? יואו! לא מאמין, הם הלכו הביתה. ילדים, איפה אתם? אתם... מה שלומכם, דימונה? הכל בסדר? ברוכים הבאים. אנחנו מתחילים. אבל לפני שמתחילים, אני הולך להשאיר לכם שיר כמו תקפורים, אבל רק אם אתם שרים איתי ביחד. מוכנים? שמי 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 מי ש... נכנס לדעת יפה! מי שמי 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 מי ש... נכנס לדעת אלופי! מי שנכנס האדם מרבים בשמחה מי שנכנס האדם מתכסים בשמחה מה פתאום? כולם! חפורים, חפורים, חג גדול לילדים מסכות, רשנים, שירים וריקודים כולם! חפורים, חפורים, חג גדול לילדים מסכות, רשנים, שירים וריקודים אבל רישה, אבל רישה אבל רישה, אבל רישה, ברשנים אבל רישה, אבל רישה אבל רישה, ומה? שושנת יעקור, צהלה ושמחה בירותם יחד, חלק מרדכי שושנת יעקור, צהלה ושמחה בירותם יחד, חלק מרדכי שהוא אתה הייתה לנצח ותקוותה ויכול
בדוב, ברוך מרדכי והילדים, ברוך מרדכי היהודי. וואו, איזה אלופים, לילה טוב לכם. מה, לא הולכים לישון עכשיו? יו, אני חייב להזמין את חבר שלי שבתאי. שבתאי, בוא מהר! בוא תוציא אותי מפה! אני בא. שלום. שלום. כפיים. כפיים לשבתאי, חבר שלי. זה שיר חדש שאני כתבתי. זה שיר של בני אבא רבי. אל תלך, תררמי לוש. מה? זה הזמן שלך לישון. לא שרים את זה ככה. כי אני. מה זה? שר יפה פה. ילדים ככה שרים את זה? תן לי מיקרופון. תגידו לו לא. זאת אומרת, שרים את זה. עקרת שמש לא נגמר לנו היום. יד חמה. יפה. מבקשת לחבק אותך שעות. תודה. עושים שירים שאת אוהבת. תשאיר את הכבוד. אתן חיון להרגע. איזה חמוד אתה שבתאי. אני נגנב כשאת ככה אליי. יפה, אלופי. תודה, תודה, תודה. יפה, אבל זה לא שלך השיר הזה. צודק, באמת הרסת את השיר. טוב, טוב, אולי תגיד שלום לילדים שם. שלום לך חומוס. לא קוראים לי חומוס, קוראים לי דרור אמי. מה? דרור אמי. שלום לך פלאפל. לא קוראים לי פלאפל, ילדים, תגידו לו. שלום לך פיצה. גם לא קוראים לי פיצה, מה יש לך שבתאי? קוראים לי דרור אמי. תגיד שלום לילדים. שלום מלפפונים. לא מלפפונים, תגיד שלום לילדים שהתחפשו. שלום דרדסים. מישהו התחפש את דרדסים? שלום לחצילים. לא חצילים, שלום לילדים. שלום ליחידת החילוץ. מי התחפש ליחידת החילוץ? בסדר, לא חשוב, רק תזכיר לי איך קוראים לך. דרור אמי, מה שכחת? מה? דרור אמי. מי? דרור אמי. מאמי, אז תגיד מאמי. מאמי, תעזוב אותי כבר, שבתאי. אתה יכול להסביר לי את זה קצת יותר ברור. בסדר, אני אסביר לך, ילדים, תודה לשבתאי ולהיטרה. אני מסביר לך עכשיו. שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניקולים, תרים צלילים, והשירים מתגלגלים. הוא יכול לגלגל ידיים? בכל יום אתם עכשיו עושה אותי קומה ושר. מוזיקה של החיים, והשירים עולים. כולם כפיים! אני דרור אמי, והכל בזה ושמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרור אמי, מה שעושה הוא בשלומי. השירים הם בלכם, תגלו בעצמכם. תסתכלי! בכל יום, איזה שירים זה שיר היום? רוצה לעוף עם המנגינות, תתחו את כל החלונות. אני דרור אמי, והכל בזה ושמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרור אמי, מה שעושה הוא בשלומי. השירים הם בלכם, תגלו בעצמכם. אוקיי, נעשה תחרות. לא רוצה להשתתף בתחרות שרים יד? זה מאוד קל, זה תחרות תחרותית. תגידו, מה מתחרז עם חלון? הבנים ניצחו. מה מתחרז עם יופי? הבנות! מה מתחרז עם תפוח? כל הכבוד! פקו! מה מתחרז עם משקפיים? אז כפיים! אני דרור אמי, והכל בזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרור אמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בלכם, תגלו בעצמכם. ביי! דרור אמי, והכל בזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרור אמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בלכם, תגלו איזה מתוקים. אוי, מה זה? של מי הטלפון הזה, ילדים? מה? זה שלי?
באמת אתם צודקים. אוי, סליחה רגע. רק רגע, זה שיחה לא מזוהה. רגע. הלו? רוני, כאן ביטי, מתקשר מהחללית. סליחה אדוני, אני באמצע הופעה, בסדר? אה, מצוין! אני צריך את עזרתך! מה, איפה אתה? מי זה? אני פה! איפה? באילת! אבל הופעה בדימונה, מה יש לך? אה, אז אתה יכול לשלוח לי מקום לווייז? טוב, טוב, ילדים, אני אכוון אותו, רק שנייה. סע שמאלה! שמאלה, שמאלה, לא ימינה, שמאלה! שמאלה! ועכשיו תעצור, תעצור! עצרתי! סע רברס! רברסתי. תסתכל למטה. הסתכלתי. נו, מה אתה רואה? שאין חנייה. בוא, הנה בדיוק מישהו יוצא. אדום לבן זה חנייה חינם. טוב, תגיע מהר, תגיע. כפיים לחבר שלי. מי זה? וואו, איזה חבור. זה חייזר. אתמול בצהריים שכבתי במיטה, צלחת מעופפת במרפסת נחתה, מתוכה יצא יצור חמוד עם שני זוגות עיניים ואוזניים על עמוד. ברפיגה לכוכבים אני קבעתי עם ההורים, לא משנה תיכנס לחיילית. איזה יופי! שלום, שלום, ברוך הבא! שלום פרורמי, שלום פרורמי, נעים מאוד, נעים מאוד! אני ביטי, אני ביטי מכוכב המוזיקה, שקזם! כוכב שקזים? שקזם! כן? לא, לא, אני לא מסוגל! ומה קרה? תגיד לי, תגיד לי, אתה! תגיד לי מה קרה. אתה דרורמי, לא? אני דרורמי, נעים מאוד. נעים מאוד, נעים מאוד. ברור שאתה דרורמי. כן, כן. כולם מכירים את דרורמי. הרי אתה זה עם כוחות המוקה. אה, כן, כן. אתה זה, נכון? כן, אבל תגיד מה קרה. אל תשאל מה קרה. נו. מכונת המוזיקה? כן. אתה רואה? כן. התו נשבר. אוי, התו נשבר. זה נראה מקולקל. ומאז בכוכב שכזב אין מוזיקה בכלל. המלכה שלנו נרדמה, ואין מי שיעשה סדר בממלכה. כולם רבים עם כולם, יש בלגן בשכזב! שכזב? שכזב, כן, בדיוק, בדיוק. אבל יש עדיין בעיה. מה הבעיה? המוזיקה עלולה צור בכל כדור הארץ. מה? כן, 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 בכל כדור הארץ. גם כאן בדימונה? גם כאן בדימונה, בכל כדור הארץ. אז מה נעשה? תקשיב, אנחנו צריכים איזה מישהו כזה עם כוחות על של מוזיקה שיוכל להציל אותנו ולתקן לנו את הדם השבור. או, מי זה? מכירים אחד כזה? רגע, ביטי, אני יודע, אני הבנתי, קראתי לך את המחשבות. נו, אתה צריך גיבור, גיבור על. כמוך! רגע, רגע, תקשיב, כאן אצלנו בכדור הארץ, עם קצת דמיון, כל ילד וילדה הם גיבורים. באמת? כן! לא נכון. ילדים, אתם מסכימים לעזור לביטי לתקן את התו הקסום? אז כל מה שאנחנו צריכים זה קצת כוחות על. כולם להרים ידיים באוויר, לעשות שרירים. אתה מוכן ביטי? אל דאגה. הכל יסתדר. כולם להרים ידיים באוויר. אנחנו מדמיינים שאנחנו גיבורים. תזיז את זה בכוח המחשבה, תבטיע את זה עם כוח הקפאה, נחבר את זה עם לייזר מיוחד, נרים את זה בלי עזרה של אף אחד. כן, נרים את היד ונדליק את האור, אם בעידה נעזור דחפור, נזיל נקבוץ נצלול לעוף ונעזור. אני גיבור על שמתגבר, אני גיבור על לכולם עוזר, גיבור על שלא עוזר, נמצא שלא מבטר, אני גיבור על מעולם אחר, אני גיבור על כולם שומר, גיבור על תעשו לי גל, גיבור על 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 חלל. גיבורים, ממשיכים, עכשיו תפים עם כוח תעופה, תחפים עם כוח לחיפה. שלחילת לחלל כבר נעבור, מי ש...
לשאוף חזק ולעדות על מטאור תרים את היד ונקליק את האור הנה איתה לעצור לחפור נתים לתפוץ מצלול נעוף ונעזור אני גיבור על שמתגבר אני גיבור על לכולם עוזר גיבור על שלא עוצר איתה שלא מבטר אני גיבור על בעולם אחר אני גיבור על על כולם שומר גיבור על תעשו לי גל גיבור על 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 חלל שמטאור מתקרב לכדור הארץ חייבים לעצור אותו בואו נתאמן כדי שיהיה לנו מספיק כוח קדימה שרים, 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 שרים קופצים, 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 קופצים רצים, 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 רצים שתיים, שלוש, שקר שרים, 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 שרים קופצים, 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 קופצים רצים, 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 רצים שתיים, שלוש, שקר שרים, שרים, שרים קופצים, קופצים, קופצים קופצים, רצים, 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 רצים שתיים, שלוש, שקר נעצור דחפור נזים לקפוץ נצלול נעוץ ונעזור אני גיבור על שמתקרפה אני גיבור על כולם עוזר גיבור על שלא עוצר אם קשה לא מבטר אני גיבור על בעולם אחר אני גיבור על כולם שומר גיבור על תעשו לי גם גיבור על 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 חלל הבנת ביתי? ראית איזה גיבורים יש פה בדימונה? מדהימים. נו, ועכשיו דורני. כן. תביא את המכונה. כן, כן. ונראה אם הכוח מספיק בשביל לחבר את התו. רעיון מצוין, אז בוא נספר את שלוש. רגע. כן. שים לי מוזיקה דרמטית. מוזיקה דרמטית, בבקשה. עם ישראל חי. טוב, טוב. יותר, יותר. יותר דרמטית, סליחה. יותר דרמטית, בבקשה. גם השעות. מספיק דרמטית. בסדר? מספיק דרמטית. ועכשיו, תדבר. מצוין, בוא נלחץ על הכפתורים. יופי, זה עובד. איזה יופי, קדימה ביטי, עכשיו שהמכונה הסתדרה, טוס מהר לכוכב שקזם ותציל את כוח המוזיקה. אני עושה את זה ברגע זה, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ילדים יקרים, אתם מקסימים, אני אוהב אתכם, אתם הגיבורים שלי, אתם בעצם החברים שלי, נכון. כולכם כל אחד ואחד, ביי, אני צריך שקזם. פתאום אני מרגיש שגם אתה חבר שלי. באמת? אתה יודע איזה חבר אתה? איזה חבר? אתה חבר מכוכב אחר. לא נכון. ילדים, מי החבר הכי טוב שלכם? ילד אליך מגיע, בוא נשחק הוא אומר, סימן שיש לך חבר, אם לפתע פתאום, עצוב לך כל היום, אבל יש לך למי לספר, סימן שיש לך חבר. חברים נהדרים, אוהבים, תמיד עוזרים, תמיד ביחד צוחקים, זה לזה הם יקרים. אם יש לך חבר, אתה לא צריך יותר, הכל כבר מסתדר. כי יש לך כי יש לך חבר. אם עבד לך כדור, ביי ביי, הצעצועה שלך שבו, ביי ביי, אבל חינוך בלב אתה שומע, שיטי המכונה, סימן שיש לך חבר. אם המשימה היא קשה, ביי ביי, אתה אומר זרה בבקשה, ביי ביי, ואז משהו לך עוזר, שלום, סימן שיש לך חבר. יש חבר, יש חבר. תמיד עוזרים, תמיד ביחד צוחקים, זה לזה הם יקרים. אם יש לך חבר, אתה לא צריך יותר, הכל כבר מסתדר. כי יש לך כי יש לך כי יש לך חבר. תודה רבה, אתם ממש אלופים.